מלחמה בצפון, חיפה בצל המלחמה. מה קורה בחיפה? עצוב למות באמצע התמות. עכשיו באמצע התמות מה קרה? מלחמה. הכל קרה פתאום. טילים פילחו את האוויר. אנשים רצים למצוא מחסה במקלט, בממד, בחדרי מדרגות או במרחב המוגן. בזמן הזכות, כמובן, זה הרגשה של חרדה. הרגשה מאוד לא נעימה. לשמוע את השריקה הזאת של האזעקה, לחכות לנפילות, ובמיוחד החשש לילדות, איך הם ירגישו ומה יהיה איתם. זה בעיקר החשש. האזעקה מפחידה אותי שהיא משמיעה את הקול הזה, אז זה מפחיד אותי. אז שמענו האזעקה מתי שהגענו בדיוק בכניסה לדלת, היינו בחוץ. אני צלצלתי בדלת, אמא לא פתחה כי היא הייתה במקלט, וכשאבא פתח אז מיד באנו לחדר מדרגות, ואבא הוא חיבק אותנו. יושבים מודאגים, מקשיבים להנחיות פקידי העורף. דווקא כשאפור סכין בין שפע וכל הפרי דווקא צוחק בנסר ולמציאות עידן. כך עבר היום בחיפה. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום חדש. חיפה הפכה לעיר רפאים. מרכז הכרמל, שוקק החיים, נדם. אומרים יש לה ארץ, ארץ שחורת שמש, איי אותה ארץ, איפה אותה שמש. המוניות מצפות לנוסעים שלא נוסעים. בקפה הבנק, שתמיד מלא, לא באו לשתות קפה. אז משקים לפחות את הצמחים. הטיילת ריקה מאדם. את רכס הכרמל כבשו כתבי טלוויזיה מכל העולם. הנמל מושבת, ואוניות לא פוקדות אותו. במלחמה שנחתה על חיפה התגלו הארגונים החברתיים והתלמידים בכל יופיים. כולם התארגנו לעזור לנזקקים, לחלק בגדים, תרופות ומזון. ותלמידי בית ספר הריאלי ממשיכים מהמקלט את התנדבותם השגרתית. ולמי אתה מכין את הממתקים האלה? אני עובדת בקיוסק ממתקים ובנים מפרגות. אני סטודנטית שנתרמתי לעזור, לשמח את החיילים, לעשות להם חבילות, לסייר את אגוז. הימים חולפים והמלחמה נמשכת. למה אתה רץ למקלט? כשיש אזעקה
כולם צריכים לרוץ למקלט, או לממדים, או לדברים האלה, לשכב על הרצפה, לחדר בדרגות. אם לא נעשה את הדברים האלה, אז זה יכול לפגוע בנוטיל. מה אתם עושים כשאתם יושבים? אתם מספרים חוויות או בדיחות? כן, אנחנו מקווים שזה לא יחסר לנו. אנחנו באמת מספרים ומדברים על כל מיני דברים אישיים ופחות אישיים. מצלמים אחד את השני, שומעים רדיו, טלוויזיה, מעבירים חוויות. יש בסך הכל, עם כל החוויה הלא נעימה הכללית, החוויה האנושית, החברתית של תושבי הבניין, היא חוויה, אני חושבת, בסך הכל מחממת את הלב. מדי פעם התושבים מגיחים לאוויר הצח. בחיפה אנשים מבוגרים יוצאים להינפש, לא פוחדים מכל האזעקות, מכל המלחמות. להגברת המורל מתאחדים, מורידים מחירים, מעודדים, מעודדים ותולים דגלים. רק בישראל, טייסים וטייסים, רק בישראל. כשהטילים נוחתים, הילדים במקלטים, ילדים יהודים, ערבים ונוצרים, כולם יחד. מתנדבים, אורחים ותורמים. I have a radio broadcast that goes all over the world. I've come here to report to the world what's happening here in Israel. לשכת כרמלים של בני ברית בחיפה מפעילה תיאטרון בובות בבתי ספר ובתי חולים לשמחת הילדים. יש פה מורים חיילים ומורות חיילות. מספר הילדים עלה מ-30 והיום יש כבר 45 וזה באמת מאוד קשה. יש מורות לחינוך מיוחד ומאות כל יום או כל יומיים. אתן שבאתם היום לעשות הצגה של תיאטרון בובות וגם עשיתם בשבוע שעבר וראיתי שהילדים מאוד נהנו מאליעזר והגזר. הילדים משחקים במקלטים, אבל שיש הזקה אנחנו רואים כולם מיד להיכנס למקלטים וכולם מיד נכנסים. לא הרבה. קצת, כן. מתחופים לזקה? לא. אני לא מפחד כל כך. כשכבר התרגלנו. אני רוצה שהמלחמה תיגמר ושיהיה שלום בין ישראל לחיזבאללה. אז לאן את הולכת עכשיו? מה את הולכת לצלם? אני כבר סיימתי את הפעילות פחות יותר. התיאטרון בובות שלי על הגב. התיאטרון בובות שלי בכל מסיבת חיילים. הייתי בבתי חולים, הייתי בבתי ספר, הייתי גם במחלקה האונקולוגית של ילדים בבני ציון, בבוטים. כן, ילדים מסכנים, במשפחה. אז היית אתם קצת יותר שמחים? מה? עשית אותם קצת יותר שמחים? איזה שאלה על הפנים והתיקונים שקיבלו שם. זה היה מאוד מאוד חשוב. יופי, שיהיה בהצלחה, זה מה שאני אומר. תודה, תודה רבה, אני מקווה שיגמר הכל, זה הכי חשוב. יום עודף יום. למלחמה עוד אין סוף.
ואף על פי כן ולמרות הכל, לאט לאט חוזרים לשגרה. בחיפה חוזרים לשגרה. יש כבר אורחים פה בבתי הקפה? יש אנשים באים לפעמים, יושבים קצת. זהו. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזו תהיה המלחמה האחרונה. חזרתי לשגרה. המצב באמת לא כזה קשה פה במיוחד, ואם אין לפחד אז בעצם הוא ניצח. אני לא פוחדת, הכל זה מן השמיים. צריכים להיות מוכנים לכל מצב. עכשיו מצב חירום, וצריכים להיות יפות. אז מה את עושה? מה אני עושה? אני, איך אומרים בזה, מפארת את עצמי? עושה קצת צבע, פה. טוב. לא, זה שגרה. מניין האומץ הזה ככה להסתובב בזמן הזקות ובזמן נפילת טילים? אומץ, בואי, אף אחד לא אמיץ, אבל אני לא יכולה לומר שזה אומץ, אבל אני שייכת לדור תש"ח, עברתי את כל מלחמות ישראל, ואני מאמינה בגורל, מה שיהיה יהיה. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. הרגיעה לא ארכה זמן רב. בצפון ועל חיפה נוחתים טילים רבים. ברגע זה בתים נהרסים, יש הרוגים ופצועים. ובין האזעקות להתפוצצויות, זוהר ויהודית מתעדים את המלחמה בחיפה. ראיתי את ההרס, ראיתי את הפגיעות בנפש, דבר מאוד מאוד מצער, והפעם הטילים האלה פגעו באזורים של התושבים הערביים שאנחנו כל כך גאים בעיר שלנו. מטרה, ישרו ליד מרחבים מוגנים. גם כשאתם יוצאים מבתיכם, תלכו רק לכתובות שבהם אתם יודעים נמצאים מרחבים מוגנים, כי הזהירות היא חסם של החיים היום. הפצועים המשיכו לזרום גם היום לבתי החולים. בניהם של הלוחמים לדעות על מה שעבר עליהם בימים הארוכים של הלחימה. לא נותר לנו אלא לסמוך על חיילי צה"ל, על רוחו האיתנה של העורף ולקוות לשלום. אתם רק שירו, שירו.